אוקיי, אז עכשיו כבר יש לנו תמונה, כבר שינינו את ההגדרות, אנחנו כמעט מוכנים להתחיל, אפשר אפילו לראות מה הוא אומר לנו, אוקיי? מה לעשות עכשיו, what to do now, tell us what we are doing in the box above, what is happening, זה בעצם כאילו טוויטר אומר לכם מה קורה, אז אתם לא חייבים לענות על התשובה, ממש, אתם פשוט יש לכם פה מקום לשים 140 תווים, פשוט תתחילו לכתוב כמה דברים נחמדים, לדוגמה תכתבו היי, I am a nice Twitter beginner, אוקיי? ותלחצו על update, ברגע שלחצתם על update, הנה אתם רואים, הטוויטר הראשון כבר יופיע לכם פה, אוקיי? זה הטוויטר שלכם, פה מופיע את השם שלכם, ותראו פה איפה שמופיע את הכמות של טוויטרים שעשיתם, אתם רוצים לשים עוד כל מיני דברים נחמדים פה עוד לפני שהתחלתם, אוקיי, אז בואו נכתוב כמה דברים עלינו. I want nice ideas about טוויטר, כמובן אתם יכולים גם לכתוב בעברית, אני פשוט מעדיף לכתוב באנגלית, זה השוק העיקר, השוק שלי זה יותר מעניין, אוקיי, בארצות הברית וגם בברזיל, אבל אם אתם עובדים פה בארץ, אתם תעבדו על השוק הזה. אחר כך אתם רוצים להוסיף עוד כמה פוסטים, דרך מאוד נחמדה למצוא קצת קונטנט, זה פשוט להיכנס לאתר שנקרא, לאתר של סר של טוויטר, זה בעצם כמו שיש את אתר twitter.com, פשוט תלכו. תשים את המילה search לפני זה תשימו search לפני twitter.com ולדוגמה תחפשו בדיחות, בדיחות זה משהו שתמיד הולך, אנחנו באים פה quotes, בואו נחפש איזושהי בדיחה, the great gift of the gardening, אוקיי, סליחה, quotes זה לא בדיחות, זה ציטטות, אוקיי, יאללה, לא משנה, רק בשביל הצחוק, בוא ניקח את זה קודם כל. אוקיי, אנחנו לוקחים את זה, עושים קונטרול C, באים לפה, עושים קונטרול V, אוקיי, מתיקים את זה לפה, נעשה update, ואנחנו כבר נראה את זה פה. בוא נחפש הפעם באמת בדיחות, אז אנחנו באים לפה, נכתוב בדיחות, זה טוב שכותבים בדיחות, אנשים אוהבים אנשים מצחיקים, אז בוא נחפש איזה משהו מצחיק פה. וואלה, אנשים לא כל כך מצחיקים. בסוף, מצב פה של הבדיחות לא משהו. בואו נחפש עוד הפעם, נראה אם זה השתנה, תשימו לב. אוקיי, אז הם לא חייבים בעצם למצוא את זה, בואו נחפש עוד איזה כמה ציטטות מעניינות, אוקיי. אוקיי, זה מצחיק, בואו דווקא מצאנו פה איזה משהו מצחיק, בואו נשים את זה. שיהיה לנו כמה פוסטים, אתם כמובן יכולים להיות יותר יצירתיים, למצוא כמה דברים, לכתוב כמה דברים מעניינים עליכם. ויאללה, רצו שיהיה לכם בערך 10 כאלו, ואז אתם מוכנים להתחיל לחפש חברים, שזה בעצם מה שאנחנו הולכים לעשות בטוויטר הבא, בווידאו הבא. אז עד הווידאו הבא, יאללה ביי.